שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-30 לאוגוסט 2016, יום שמתחיל עם ירח באריה במשולש למרס, גם לשבתאי, הרבה מאוד אנרגיה, הרבה מאוד אחריות והרבה מאוד יכולת לקחת דברים קדימה ולהתקדם. היום הזה בסך הכל הוא יום מצוין מבחינה של עבודה, מבחינה שכל מה שקשור לפעילויות גופניות או דברים שדורשים מאיתנו הרבה אנרגיה, השקעה של הרבה אנרגיה. זה זמן מצוין להיות הבולדוזרים שמזיזים את החיים שלנו קדימה. לא לוותר לעצמנו היום. הדבר היחידי שאנחנו צריכים לזכור עם 150 לפלוטו בשעות הצהריים, זה לא להיות נעולים על הרעיונות שלנו. לא להיות אובססיביים לגביהם, לדעת להיות גמישים, לדעת לשנות את הדרך בהתאם לאיך שהנסיבות משתנות. לדעת לשנות את המטרות בהתאם לאיך שהנסיבות משתנות. לדעת לעדכן את המפה שלנו כל הזמן ולדעת לשמוע רעיונות מבחוץ, לא להיות נעולים. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, כוכב המחשבות שלנו והניווט שלנו בחיים, מתחיל היום בצעדה אחורה במה שמבטיח להיות נסיגת מרקורי חזקה במיוחד למשך שלושת השבועות הקרובים. אנחנו יכולים לחוות כמובן, כפי שאתם מכירים מנסיגות מרקורי, קצרים בתקשורת, זה לא הזמן הכי מועדף לחתום על חוזים או לעשות החלטות לטווח ארוך או לקנות רכבים חדשים, אבל זה גם לא זמן כמו שהרבה מאוד אנשים חושבים שאנחנו צריכים לעצור את חיינו ולהמתין שיסתיים, ממש לא. אם יש רכב שאנחנו צריכים לקנות, אם יש פעולה שאנחנו צריכים לעשות, אם יש חוזה שצריך לחתום עליו, אם יש מעבר בית שצריך לעשות, אנחנו עושים אותו, אנחנו לא מפסיקים את חיינו בגלל הכוכבים. אנחנו רק צריכים לוודא שאנחנו עושים את הדברים בצורה יותר נכונה, יותר מדויקת ובהסתכלות על כל הפרטים הקטנים. העניין עם מרקורי כשהוא הולך אחורה, זה שאנחנו יכולים לפספס פרטים. תהליכי החשיבה שלנו לא עובדים כרגיל, ולכן צריך לשים יותר לב לפרטים. ונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה והסיפוק שלנו, עובר בשעה טובה למזל מאזניים, מקומו הביתי, הכוכב הרבה יותר חזק, נעים לו במזל הזה, וזה יכול לעשות את מערכות היחסים ואת הדרך שבה אנחנו מביאים סיפוק וחומר וכסף לתוך החיים שלנו הרבה יותר נוח ונעים. זה גם אומר שאנחנו נהיה הרבה יותר ערים למה אנחנו צריכים לעשות כדי לספק את עצמנו יותר טוב בחיים. מאזניים הוא מזל שמאוד קשור בתחושת החסך. מה חסר לי כדי להיות יותר מסופק? מה אין לי ואני צריך להשיג כדי להגיע לבלנס? אז אנחנו כולנו נדע את זה יותר טוב בחיינו האישיים בשבועות הקרובים, לגבי כמובן מערכות יחסים, כסף וסיפוק בחיים האישיים שלנו. מרס עדיין במרובה לצירים, זמן של החלטות וזמן שבו הפעולות שלנו מאוד מאוד נחשבות. הפעולות שלנו כרגע יכולות להשפיע על המשך הדרך, הן יכולות או לסבך אותנו או מאוד מאוד לעזור לנו להשאיר אבק מאחור. ולהתקדם מהר מאוד קדימה, ואני מציע לכולכם לצפות גם בתחזית החודשית שלי, שבה אני מספר גם על ליקוי החמה שמתקרב אלינו בראשון בספטמבר, בווידאו נפרד. אני כאן לכל שאלה, לייעוצים, וכמובן ללימודי אסטרולוגיה התפתחותית. בועז פיילר, תודה שהקשבתם, להתראות.